אני שמח להיות פה היום. הישיבה הקודמת הייתה ביום חמישי. החלטנו הפעם לרדת לעוטף עזה. אני גם אהיה היום באשדוד, אבל לעשות את הישיבה הזאת פה בעוטף עזה. בקיצור, הפעם אמרנו נבוא לפה כי מגיע לכם, עבדתם מאוד קשה, אתם של ראשי המועצות, של התושבים, שנתנו את העוצמה לממשלה לפעול. ומעל זה, בשכבה למעלה, זה פשוט מחמם את הלב להיות שם ברפאל ולראות את הצוות, פשוט ארץ ישראל היפה שעובד ימים כלילות, ממש 7-24, כדי לייצר את הכיפות ברזל ולתת לכם גם את התחושה של ההגנה.